שבעצם שאול השתמש ברוח הקודש, ומה שאמרתי קודם, רוח הקודש היא בעצם מין מפה שאומרת לך מה הולך להיות עם זרעך, או מה הולך להיות בעולם בשנים שאתה כבר לא תהיה פה. אז יש כאלה אנשים שהם, במיוחד מלכים, מלכי ישראל, במיוחד בתקופה ההיא, הם קיבלו תחזית מה הולך לצאת מהם. עכשיו, אחד הדברים שהוא רואה בתחזית, את מי הוא רואה? הוא רואה את אסתר, שהיא קשורה אליו, קשר דם, והוא רואה את מרדכי, שהוא חציו מבנימין, חציו מיהודה. בן קיש, איש ימיני. זאת אומרת, איש יהודי, זאת אומרת שהוא הולך ליהודה, בן קיש, איש ימיני. עכשיו תשימו לב. זאת אומרת, אז הוא רואה בעיני הצפי הרוחני שלו כמלך שתקום אסתר ויקום מרדכי והם יצילו את עם ישראל. ולכן המהלך שלו פה להשאיר את מלך הגג הוא בעצם מהלך פנימי אישי שלו, אבל הוא לא מודה בו ובשביל זה הוא מפסיד את המלכות. מה הוא עונה? הוא אומר, שואל אותו שמואל הנביא, עשית כל מה שאמרתי לך, או מה שהשם העביר דרכי להגיד לך? אומר לו, עשיתי. אז הוא אומר לו, ומה זה הקול של המה? כל הצון הזה שאני שומע. ואז זה לא שמואל מדבר, הוא רק צינור שהשם מדבר דרכו. קרא, החזיק בכנף מעילו, וקרא, זאת אומרת, שאול ביקש להחזיק כאילו בבורא, כאילו שליח הבורא, ואז נקרא כנף מעילו. עכשיו, הכנף מעילו זה לא סיפור פשוט בכלל. לשמואל היה מעיל פלאי. המעיל הפלאי של שמואל הנביא, אמו תפרה לו כשהוא נולד. והמעיל הזה, בצורה פלאית, הלך וגדל עם שמואל. עד שהוא נהיה... עד הרגע האחרון שלו, זה נקרא המעיל של שמואל, שהוא באופן פלאי גדל מהיותו קטן ועד היותו גדול. עכשיו, בתוך המילה מעיל, יש נגיד את כנף מעילו. זאת אומרת, יש פה את העניין של מעילו, זאת אומרת, יש מעילה. מישהו פה מועל בתפקיד שלו. מישהו פה עושה משהו שהוא לא נכון לעשות. הנה מה שכל הכבוד לחיים. ויסוב שמואל ללכת, ויחזק בכנף מעילו, ויקרא. ויאמר אליו שמואל, קרא השם את ממלכות ישראל מעליך היום, ונתנה לרעך הטוב ממך. זאת אומרת, באותו יום שהוא, הכוונה שלו הייתה טובה, אבל הקדוש ברוך הוא פעם היה מלך, קראו לו, היה מלך הכוזרי, שהוא חקר את השם ורצה להיות למופת, להראות שהוא יכול להיות גם במלכות. זה נקרא הסיפור על מלך הכוזרי. עכשיו, הוא עשה הכל בשביל למצוא חן בעיני השם, אבל הוא לא הבין את המהות. אומר לו הקדוש ברוך הוא, שואל אותו, נו, אני יכול להיות מלך גם בשמיים, גם איתך. הוא אומר לו, כוונותיך טובים, אך מעשיך אינם רצועים בעיני השם. יש לך כוונה טובה, אתה רוצה למצוא חן, אבל המעשים שלך לא רצועים בעיני הבורא.